לא רק המערכת המודיעין הגלוי לא תפקדה, גם שאר המערכות המודיעין של השב"כ. למשל הנושא של יומינט, זאת אומרת מודיעין אנושי לא תפקד. נושא נוסף שלא תפקד זה מערכת של האזנות הסתר, סיגינט. מה עסק השב"כ בסיגינט? אתה יודע כמה האזנות פגסוס שביקשה המשטרה להפעיל במגזר הערבי? אני רוצה להזכיר, במגזר הערבי באותם שנים היו רציחות ופשיעות ונשק וכדומה. אתה יודע את המספר? כמה מתוך 1,800 צווים היו על המגזר הערבי? תן לי מספר, הערכה שלך. 300. לא, אפס. אפס. אפס, נכון, זה המספר. על מי כן עשו? ורת אמילי, מורן סגב, זה שמה אגב, מחדרה. 3 חודשים שמו לה פגסוס. מחדרה, עקרת בית מחדרה. כן, זה מה שעניין אותם, למה? כי היא ימנית. הם שמו פגסוס על האנשים מצד הימין של המפה, במטרה ללכוד את נתניהו ולהפיל את השלטון. זה המערכת שהשב"כ הפעיל עבור, עם אנשי משטרה, בתחום של האזנות הסתר, בשב"כ.